היי מאזינות ומאזינים יקרים, ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט מבט פנימה. מבט פנימה היא תוכנית שנועדה להעביר ולשקף רעיונות, לאתגר תבניות קיימות וצורות חשיבה אוטומטיות, שנוצרות אצל כולנו, ולשפר את מערכות היחסים שלנו מול עצמנו ועם הסביבה. אני אלין גיא, מאמנת מנטלית ומטפלת הוליסטית, בעלת הכשרה בפסיכותרפיה, רפואה אלטרנטיבית, תקשור ופתיחה לתודעה גבוהה. טוב, אז היום אני מארחת בן אדם ממש יקר לליבי וגם חבר טוב, ואני ממש מתרגשת לארח אותו, יציג את עצמו כמובן. קודם כל איזה כיף שהגענו לזה, אנחנו הרבה זמן מנסים כאילו להקליט את הפודקאסט הזה, נכון. ובאמת כיף שזה יצא סוף סוף. אז קוראים לי זיו זפרני ואני תזונאי קליני וספורט, אני לא זוז עם הידיים. כן. אני תזונאי קליני וספורט, ואני ואלין ככה מכירים מחברים משותפים, ואני אספר להם ככה איך הגענו לפודקאסט הזה. כן. אני לא יודע אם את זוכרת, היינו באיזה ארוחת ערב, ומישהו זרק שאני תזונאי, ועלו כמה שאלות ככה, דעת לחברים וזה, בדיוק הכרנו אחד את השני שם כולם, ושאלת אותי, נראה לי אם יש לי איזה אג'נדה או דרך מסוימת שאני עובד בה, נכון. ואמרתי לך שאין לי שיטה או דרך שאני עובד בה, בסופו של דבר המטרה שלי זה שאנשים יעשו מה שאני אומר, מה שאני נותן להם, וכל הגישה שלי בסופו של דבר זה להתאים כמה שיותר את התפריט אליהם, רוב העבודה שלי עם אנשים היא הרבה יותר מנטלית, הרבה יותר פסיכולוגית, מאשר עם האוכל עצמו. אמרתי לך, נראה לי שאני חושב שעם רוב האנשים שאני עובד, אני חושב ש80%, 85% מהתהליך, זה, נראה לי ירו. תהליך מנטלי. כן, ש80% מהתהליך זה באמת תהליך מנטלי, פסיכולוגי, ו15% זה התפריט עצמו, מה שאני רושם, כי לא משנה מה אני ארשום להם, כל עוד הם יעשו, פחות או יותר, והם ייכנסו למסגרת, הם כנראה יתקדמו ויצליחו לעשות... נכון, אני גם ממש זוכרת ארוחת ערב הזו, כן, אני בן אדם שממש מסוקרן מאנשים, במיוחד אנשי מקצוע, בכל ההיבטים, ואני זוכרת ממש את השיחה הראשונה, ואני זוכרת שברגע שאמרת לי שבעיניך תהליך לספורטאים, או כל מה שקשור לתזונה, הוא קשור למנטלי, פה כאילו נדלק לי האור הקטן הזה פה למעלה, נדלק האור, ואמרתי וואו, אוקיי, א' אני אוהבת אותו, ב' הוא מבין עניין, כי אני מאמינה בראש שלי שבאמת הכל בסוף היום קשור לראש שלנו. ובאמת שאני ממש מתרגשת, באמת הרבה זמן ניסינו ככה למצוא זמן להכניס את הפרק הזה בתוך הלוז שלנו ובתוך היומן, ואני ממש שמחה שהצלחנו. אני ממש מתרגשת לארח אותך פה. כיף. ואנחנו הולכים לעלות מלא נושאים מעניינים, כל מה שקשור באמת לתזונה מנטלית, ובפרט תזונה של ספורטאים, כאילו זיו מתמחה בזה, אולי הוא לא יחמיא לעצמו, אבל אני אחמיא לו מאוד, שהוא אחד האושיות היותר מקצועיות שלי יצא להכיר אחרי שחקרתי עליך טיפה, ואחרי גם שהכרנו ברמה החברית, וככה מעניין אותי לדעת, א', מה סוג הקהל שמגיע אליך? זהו, רוב האנשים שאני עובד איתם, אני אומר, זה יותר אנשים שרוצים, פחות אנשים שצריכים. רוב האנשים שאני עובד איתם זה אנשים בריאים, אני חושב ש95% גם במשקל תקין, ועד לפני כמה שנים אפילו מחצית מהלקוחות שלי היו פחות או יותר עושים מה שאני עושה בחיים, שבין אם זה ספורטאים, מאמנים, תזונאים, או אנשים שהם ברמה מאוד גבוהה, שספורט זה חלק מאוד ניכר מהחיים שלהם, ככל שבשנים האחרונות קצת יותר נפתחתי גם לנישות אחרות, אבל זה הנישה שאני התמקדתי בה, שעניינה אותי יותר, גם ככה הגעתי בעצם לעולם הזה של התזונה, אבל רוב האנשים שמגיעים אליי, באמת הם לא צריכים אותי, הם רוצים אותי, הם בעברית רוצים להרגיש ולהיראות יותר טוב. זה המטרה שלהם, הם בריאים לגמרי, אם הם לא ילכו לתזונה, לא יקרה להם שום דבר, הם ימשיכו לחיות את החיים שלהם, והכל יהיה בסדר, אבל באמת הם רוצים בשורה תחתונה להרגיש נפשית יותר טוב עם עצמם, באמצעות התזונה. מדהים. וזה בעצם כאילו מה כל התהליך, זה גם בגלל זה מה שאמרתי לך, שרוב התהליך פה באמת זה לגרום להם להבין, שמה שהם עושים בסופו של דבר, כי הרי הם יעשו ויתורים שהם יגיעו, לגרום להם בסופו של דבר להבין שמה שהם עושים כרגע, הולך להרגיש להם הרבה יותר נעים והרבה יותר כיף בחיים עם עצמם, בעיקר מבחינת ביטחון עצמי, לאו דווקא מבחינת זוגיות והכל, ביטחון בכל דבר שהוא, בלדבר עם אמא שלהם, בעבודה, בלדבר עם המוכר בקיוסק, בכל מה שהם יעשו בחיים. מדהים, אני גם ראיתי חלק מהתוצאות, אני מכירה באופן אישי כמה אנשים שעברו אצלך תהליך,
אני לא נזכיר שמות, אבל אני מכירה מישהי אחת ספציפית שהיא באמת כאילו, היא הייתה נראית ונראית מדהים. אני זוכרת שהיא הגיעה לך ואמרתי, אוקיי, למה את צריכה תזונאי? כאילו את נראית וואו, באמת ברבי. ואני זוכרת שהתחיל את התהליך אצלך, וזה מבחינתי ממש תהליך אפילו של בריאות, כי נכון, היא הייתה נראית מדהים, אבל איפשהו בשינויים הקטנים שאתה הכנסת לתפריט או לצורת חשיבה, אני יכולה להגיד שממש רואים שינוי. עכשיו אתה צודק, זה לא ירידה במשקל, כי הייתה רזה. משהו במבנה, בצורה שהיא הלכה, באור שיצא ממנה, כאילו הכל פתאום, כל שריר נהיה פתאום מסורטט, כאילו נראית חטובה, היא נראית בריאה, זוהרת. אני ממש כאילו עקבתי אחרי התהליך הזה מקרוב, וואו, וחשוב לי שנייה להגיד את זה פה קודם כל. קודם כל כיף לשמוע, יותר כיף עם אותה בחורה, אני יודע על מי מדברת, יותר כיף עם אותה בחורה באמת, שזה, מה שזה גרם לה בסופו של דבר, תגידי לי אם אני רחוק מהמיקרופון, מה שזה גרם לה בסופו של דבר להרגיש עם עצמה. כן, תתקרב טיפה. אני חושב ש100% מהאנשים, וזה לא משנה באיזה נקודה הם מתחילים, זה עושה להם ככה בחיים, ממש 180 מעלות מבחינת הרגשה אישית, נכון. כי בסופו של דבר זה משנה איך הם רואים את עצמם, איך הם מקבלים את עצמם. כי זה סוג של התדמית שלנו מול עצמנו. נכון. יש כאילו באמת שני מישורים בעולם המנטלי, שזה התדמית שלנו מול הסביבה שלנו, ושזה התדמית שלנו מול עצמנו. פה אתה מדבר ממש על תדמית שלך מול עצמך, כי זה בן אדם, זה כמו שאתה אומר, זה אנשים שמגיעים לך, הם אנשים בריאים, הם אנשים רזים, עם משקל תקין, שהם באים לעשות את השינוי מעבר. זה כאילו אנשים סופר מפותחים, הם גם כאילו, הם נקודה טובה, והם רוצים פשוט לעשות את האקסטרה מייל, שזה משהו שהוא לא מובן מאליו בכלל, להגיע לתזונאי בשביל לעשות את האקסטרה מייל, זה כאילו סוג של בידול מאוד ייחודי שראיתי בך. נכון, נכון. אגב, הרבה אנשים באמת, כמו שאמרת מקודם על אותה בחורה, שלמה את צריכה, זה בערך ל-90% מהלקוחות, אני חושב שכל הסביבה שלהם אומרים, מה אתה צריך תזונאי, מה אתה צריך תזונאי, את חותכת את זה אחרי זה, לא? סתם אני בא להגיד דברים ונהיה לי ירורים. זהו, באמת הרבה אנשים שמגיעים בדיוק כמו אותה בחורה, אומרים מה אתה צריך תזונאי, מה אתה צריך תזונאי, וכמו שאמרתי באמת הם לא צריכים, הם רוצים, אבל והרבה גם רואים את זה כאילו בתור, אני לא קורא לזה גרידיות, זה שאפתנות, אנחנו תמיד נרצה להשתפר מהנקודה שאנחנו רוצים, זה לא, יש כאלה קוראים לזה הפרעה, יש כאלה זה תחושה שלנו עם עצמנו. אני חושבת שזה סוג של הישגיות. אני לא יודעת אם זה הפרעה, אני חושבת שזה סוג של הישגיות, לבוא ולרצות למתוח את הגבולות, או להגיע למטרה שאני רוצה בדיוק כמו שאני רוצה שהיא תהיה, בלי פשרות. זה איזשהו סוג של הישגיות, זה אנשים מאוד מפותחים, שכאילו הם רוצים להגיע מ-A to Z, והם לא מסתפקים כאילו באמצע, הם רוצים להגיע באמת לנקודה ולמקום, שהם מרגישים טוב עם עצמם. נכון, כי אף אחד לא אוהב להישאר במקום, לא משנה באיזושהי נקודה אנחנו נהיה, במיוחד אצל אנשים שאמרתי שלא צריכים את זה, שאין להם איזושהי מגבלה בריאותית, אנחנו תמיד נרצה להשתפר, זה יגרום לנו בסופו של דבר להרגיש יותר נעים, זה מפריש לנו דברים במוח שעושים לנו מאוד מאוד כיף ומאוד מאוד נעים. זה מפריש דופמין, זה תחושת הצלחה. תחושת הצלחה, אין דבר כזה כיף אני חושב כמו תחושת ההצלחה. אם אני אשאל אותך מה הביא אותך למקצוע הזה? איפה זה בעצם התחיל? תספר לי טיפונת עליך. זהו, רוב האנשים, אצלי זה קצת שונה מרוב מי שהולך ללמוד תזונה, זה בדרך כלל שהיה לו איזשהו אישו עם אוכל בתור ילד, בין אם זה היה בעודף משקל, או יש כאלה שהגיעו מרקע של הפרעות אכילה. אצלי אני מהצד השני, לא הייתי רזה מדי, אני לא יכול להגיד שהייתי עכשיו איזה שכיף ממש, אבל כל החיים ניסיתי לעלות במשקל, בקטע ספורטיבי, לפני הצבא, אני זוכר ממש ניסיתי להתקבל לשייטת. מסת שריר, לעלות מסת שריר. כן, רציתי לעלות במסת שריר, והייתי עושה את זה, הלוואי והיה לי תזונאי בתקופה שלי, וזה היה כזה נפוץ והייתי הולך, כי היום אני רואה איך ילדים בני 16-17 הופכים לסופרמן, למפלצות, בום, בשתי שניות, אז אני ממש, אני זוכר, ניסיתי לחקור על זה כמה שהיה אפשר, גם גוגל היה נפוץ בזמני, בקורח גילי, אבל... נכון, לא, פעם היה לנו הרבה פחות מידע נגיש, כמו היום. והייתי ממש, אני זוכר, דוחף אוכל ודוחף שטויות, ממש בשביל לעלות במסת שריר שלי, והייתי מתאמן המון בזמנו, ולא הייתי מצליח. ונשארתי, אני חושב שבדרך אגב, עד היום אני אותו משקל מכיתה י"א בערך, וניסיתי והתקשתי עם זה, וזהו, ואז התגייסתי לצבא, ובלה בלה בלה, ירדתי מזה קצת ספורט, תמיד אהבתי לעשות, ואחרי הצבא ואחרי הטיול הגדול שלי חזרתי ממש להתאמן הרבה, וניסיתי כזה עוד פעם לגדול, יותר סתם בשביל עצמי, בחדר כושר. הסקרנות שלך בעצם הגיעה לא מהצד של אני רוצה להשתפר ולראות טוב, זה הגיע ההפך מהצד של הספורטאי שרוצה להגיע למקום
עוד יותר גבוה, כאילו דווקא מהצד של ההישגיות. מהצד של ההישגיות, בדיוק כמו מי שמגיע אליי. בול, כאילו תמיד אני אומרת שהזה שלנו, כל מטפל או איש מקצוע, בדרך כלל הקליניקה שלו, המקום שהוא עובד בו, האנשים הם סוג של מראה שלו, נכון. מי שמגיע. לגמרי. וזה מצחיק, כי גם אתה הגעת ממקום, לא של אני עכשיו רוצה לשבור ולנצח את הגנטיקה ולרדת במשקל, למרות שאני בטוחה שאתה יודע לעשות גם את זה, ראיתי גם את התהליכים האלה, חשוב לי לציין פה. הרוב מי שמגיע אליי הוא לזה, הוא לא בכיוון שלי, מה שאני רציתי כל החיים, מי שכן עושה את זה, זה יותר גברים מאשר נשים קודם כל, רוב הנשים לא מנסות באמת לגדול, גם לא בשריר ובטוח לא בשומן, אבל כן, עכשיו, כאילו אני רואה איך התהליכים האלה באמת גורמים לאנשים, כאילו אני מרגיש כאילו אני מצליח להשיג, ברגע שאני רואה אותם ממש מתקדמים ככה. איזה מדהים זה קודם כל תחושת גם סיפוק ענקית. ענקית, ממש. גם יש המון סטיגמות בכל העולם שלך, שזה באמת סטיגמה, אני זוכרת שגם ניהלנו איזו שיחה קטנה, ואמרתי לך, תקשיב, התחלתי להתאמן, אני 3 שנים לא בדיוק התאמנתי, אני כן באה בעברי, אני כן ספורטאית, הייתי מתאמנת קרקע אומנותית, ג'אז, בלט, אבל בכל זאת לפני המון שנים, מאז התחלתי לעשות קצת יוגה, אבל באמת חזרתי לאימונים, אפשר להגיד, בחודשיים האחרונים. ואמרתי לך, תקשיב, אני צריכה לעשות אימוני כוח, כי אני מרגישה שהפלג גוף עליון שלי הוא מאוד חלש, ואני מפחדת להתנפח. לא בא לי ידיים מנופחות, לא בא לי ידיים שריריות, אני רוצה להיות חזקה פיזית, אבל אני לא רוצה את הצורה הזאת של השרירים בידיים והכתפיים החזקות, לא שאני נגד זה, יש מלא אנשים ונשים שמאוד אוהבות את זה. את פחות אוהבת את זה, עלייך. אני באופן אישי עליי פחות אוהבת את זה. לגיטימי. והייתי שמחה שתיתן את התשובה הזאת גם פה, היא חשובה. אז נכון, זה נושא שאני מדבר עליו המון, אני חושב באמת על בסיס יומי, בין אם זה עם לקוחות שלי או עם אנשים מהרשת, מהאינסטגרם, נשים בעיקר שמתייעצות איתי על זה, נושא מאוד רגיש, מאוד כאוב גם אצל הרבה אנשים, סתם אני אתן לך משהו שקרה לי, סיפור מעניין שקרה לי ממש לפני חודש בערך, מישהי שאני גם מכיר כזה מהאינסטגרם יותר, שלחה לי תמונה שלה פתאום, אגב, היא מאשרת, כאילו אני גם מעלה את זה בלי שם קשר, הכל בסדר. כן, היא מאשרת את זה. אין שמות, אין תעודת זהות, אין כלום. לא, היא גם מאשרת לי, אמרה לי, דיברתי איתה על זה, אם אני יכול להעלות את זה. היא שלחה לי תמונה שלה, והיא אומרת לי, מה אני חושב עליה? כאילו, ואני אומר, מה זאת אומרת? כאילו, מה אני חושב על איך שהיא נראית? אם היא נראית גברית, לדעתי. היא אומרת לי, אני רוצה לדעת, לשמוע חוות דעת של איש מקצוע, חוות דעת אובייקטיבית של איש מקצוע, אם אני נראית גברית. זה חוות דעת שלך, כי ברור שחוות דעת של איש מקצוע היא אינדיבידואלית, יש גבר שיגיד שהוא עף על זה, ויש גבר שיגיד שלא, ומאוד חשוב לשים את זה פה. כן, בדיוק כל זה, אני עכשיו אמשיך את זה. כן. מה שרציתי, יפה, תשובה נכונה קודם כל. הייתי חייבת כאילו לאשר את זה לכל מי שמקשיב. אני בא בדיוק, קודם כל דבר ראשון אמרתי לה שלדעתי היא נראית מדהים, אבל אמרתי לה שאין דבר כזה חוות דעת אובייקטיבית, או חוות דעת של איש מקצוע על איך שהיא נראית. אני יכול להגיד להם זה בריא או לא בריא, אני לא יכול להגיד להם זה יפה או לא יפה. זה בעיני, אין דבר כזה חוות אובייקטיבית, זה בעינייך. נכון. זה איך שאת מרגישה עם עצמך, ואיך שאת רואה את עצמך. ואז גם אמרתי לה, כאילו, מאיפה הגיעה השאלה? היא מאמנת כושר גם. מאיפה הגיעה השאלה הזאת, out of the blue פתאום? מה הקשר השאלה הזאת? ואז היא אמרה לי שיצא עם מישהו, אתמול, כאילו יום לפני, ובאמצע הדייט הוא העיר לה שיש לה גוף של גבר, היא נראית גברית, והיא חייבת להפסיק לעשות אימוני כוח, לעשות רק אירובי. ועכשיו היא סיפרה לי שבעבר גם כן שהייתה ילדה היה לה הפרעות אכילה, ומה שהוציא אותה מזה באמת זה הספורט, והיא ככה הגיעה גם, ככה היא נהייתה מאמנת וזה, והיא פעם ראשונה הרגישה ביטחון עם הגוף שלה, היא הייתה מספרת לי שהייתה הולכת לים עם בגדים ארוכים, היא לא הרגישה בנוח, תמיד היא הייתה רזה. היא הרתה לי גם מפעם, היא דיברה איתי על זה, היא הרתה לי תמונות שלה שהייתה ילדה, תמיד היא הייתה... אז זה איזשהו משהו מול עצמה. תמיד היא הייתה, כן, ומה שהספורט גרם לה בעצם, ופייר, עוד פעם, ביחס לעולם, כי עוד פעם זה באמת, אני לא אומר יפה לא יפה, בעיניי באמת שהיא נראית טוב, אבל לא משנה, זה לא יפה, לא יפה, אבל היא באמת ביחס למי שחושבת שיש לה ידיים או רגליים גדולות, אין לה. כאילו, היא רגילה לגמרי, היא פיט כזה, פשוט, היא מאמנת כושר. והיא אומרת שברגע שהוא אמר לה את זה, היא גם לא ישראלית, שזה בכלל, כאילו, דעתי, גם ככה הביטחון פה לא בשיא, ופתאום היא יוצאת עם גבר עם ישראלי, והוא נותן לה כזה פידבק לא נעים. ועוד בדייט ראשון. כמה וכמה שזה נקודה מאוד רגישה אצלה. נקודה מאוד רגישה, והיא אמרה לי שהיא בכתה יומיים, כאילו מאותו יום היא בוכה כל הלילה וזה, והיא לא יודעת מה לעשות, אם להפסיק לעשות אימוני כוח, היא כל כך אוהבת את זה, זה כל כך עושה לה נעים נפשית ופיזית, והביטחון שלה כל כך התפוצץ, ופתאום זה.
אז באמת הסיפור הזה, זה סיפור שגם מה שאני אומר להרבה נשים, אני גם עובד עם הרבה ספורטאיות, מתחרות, במיוחד גם בקרוספיט אצלנו, מה שאני גם עושה, שאנחנו, חלק מהספורט הזה הוא מערב באמת נפחים גדולים של משקל וזה, והרבה בחורות מפחדות לעשות קרוספיט, או אימון פונקציונלי, או אימוני כוח, לא משנה, בפלג גוף עליון, כי הן מפחדות להתנפח, כמו שאמרת, מפחדות שיהיה להם ידיים ורגליים גבריות. אז בוא רגע אני אסביר על זה קצת מקצועית, ואז אנחנו באמת נצלול מה השיקול, איזה תיעדוף, איך אנחנו עושות את התיעדוף שלנו, בסדר? כן. טוב, אז יש דבר כזה שנקרא חיטוב, ויש דבר כזה שנקרא דיקוק, אני לא יודע אם יש מושג כזה באמת מקצועי, זה מושג ששמעתי אותו איפשהו. מושגים שלך וככה מושגים שלי, כן. חיטוב זה מושג קיים, כן, ודיקוק זה משהו שאני שמעתי ואהבתי אותו, וזה באמת מייצג את מה שהבנות רוצות. אז לעיניים שלך, אנחנו לא עכשיו לפי המילון, אבל מה זה חיטוב בהגדרה שלך, ומה זה דיקוק בהגדרה שלך? עכשיו, רוב הבנות אומרות לי, אני רוצה להתחתב, שבאמת חיטוב זה אומר, פחות שומן יותר שריר, זה מה שזה אומר, זה אומר בעצם שיראו את השרירים שיש לנו בגוף, זה אומר יותר הפרדות, זה יכול להיות ריבועים, בצורה של ריבועים, זה יכול להיות קצת הפרדות בידיים, ברגליים, שרואים קצת השרירים, זה נקרא חיטוב, זה אומר פחות שריר, יותר שריר, ופחות שומן. דיקוק להבדיל, זה אומר גם כן פחות שומן, אבל גם כנראה פחות שריר, כי ברגע שיהיה יותר שריר, אז האיבר קצת יהיה יותר גדול. עכשיו, מה יותר יפה, מה יותר בריא, אני יכול להגיד, חיטוב חד וחלק יותר בריא. כי בעצם השריר שומר על העצמות שלנו. שריר יש לו 1000 יתרונות להכל, לתפקוד שלנו מבחינה בריאותית, כל מה שאמרת, לעצמות, לתפקוד היומיומי שלנו, להרגשה פיזית, להרגשה אנרגטית, אנחנו חד וחלק נרגיש יותר טוב, ברגע שאנחנו נהיה בריאים יותר וחזקים יותר ממסת שריר באמת, אבל מבחינת נראות, זה אין פה טוב או לא טוב, יש עניין של העדפה אישית. עכשיו, נשים צריכות להבין משהו, ברגע שהן עושות, אז הרבה באמת שואלות אותי, מה, להפסיק לעשות אימוני כוח? כי ברגע שמישהי נכנסת לתהליך חיטוב, שמישהי מגיעה לה, היא כאילו, בשביל לרדת בשומן, היא צריכה להיות בגירעון קלורי. זאת אומרת שהיא אוכלת פחות מאשר שהיא שורפת. בסדר? שורפת זה כאילו, בין אם זה בכמה שהגוף שלה שורף ברגיל, בדיפולט שלו, ובין אם זה בפעילות יוממית ופעילות ספורטיבית. עכשיו, שאלה פה, הרי ברגע שאנחנו בגירעון קלורי, אנחנו אמורים לרדת במשקל, שהמשקל הזה אמור להיות מורכב גם משומן וגם משריר. אז כאילו באות אליי נשים ואומרות לי, איך יכול להיות שאני אעלה בשריר, אפילו אם אני עושה אימוני כוח, הרי אני רוצה לעצב. לעצב דרך אגב, בעברית זה להגדיל את מסת השריר. ברגע שאנחנו מתאמנים, עושים פעילות כוח, לא משנה אם זה באימון פונקציונלי או קרוספיט, שזה אותו דבר, או בחדר כושר, או כל פעילות אחרת שהיא, ברגע שאנחנו עושים אימון כוח, אנחנו מנסים להגדיל את השריר, או כמה שפחות שהוא יקטן, ובמילים אחרות, במילים של, אפשר להגיד של נשים בעיקר, זה נקרא לעצב את השריר, שזה דבר חיובי בגדול. אוקיי. אבל יש כאלה, אין מה לעשות, יש פה עניין של גנטיקה, זה נכון שברגע שנהיה בגירעון קלורי, אנחנו כביכול ננסה להוריד במשקל שהוא יהיה מורכב משומן ושריר, אבל חד וחלק, אני יכול להגיד שיש אנשים מסוימים, אנשים או נשים מסוימים, או מסוימות, שברגע שהם יבצעו אימוני כוח, על אף שהם בגירעון קלורי והם ירדו במסת שומן, המסת שריר שלהם תגדל. העליתי על זה באמת גם כן איזשהו סרטון באינסטגרם שהסברתי שם איך זה קורה, אבל יש כל מיני אלמנטים, לא רוצה להיכנס אליהם כי זה ארוך כבר, כן. אבל שיגרמו להם באמת לגדול במסת שריר, בשורה תחתונה בעיקר גנטיקה, אם מישהי פחות אוהבת את זה, אז היא חד וחלק תצטרך לעשות עוד פעם, אני אכוון אותה איך להתאמן ומה להתאמן. אבל ברמה הבריאותית אתה כן ממליץ על לפתח שריר. אני תמיד ממליץ לפתח שריר. ואפשר לפתח שריר גם בלי הנראות המנופחת שלו? לא. לא, זה עוד פעם. אז זה חייב לבוא ביחד. לא, זה לא ממש לא חייב לבוא ביחד. אז אני אסביר את זה עוד פעם. ברגע שאת עושה כוח, את מנסה לפתח את השריר, להגדיל אותו. ברגע שלא כביכול לא תתני לו מספיק חומר, מספיק אוכל בעברית, הוא על הנייר לא אמור לגדול. הוא אמור כן לקבל צורה או לקטון כמה שפחות, אבל הגנטיקה לפעמים מנצחת את ההיגיון, את מה שאמור להיות, ויש כאלה שמצליחים לגדול, יש כאלה שזה ייקח להם יומיים, ויש כאלה שזה ייקח להם גם 6 שנים. יש לי לקוחה שהיא במבנה שלה, יש לי כמה האמת אפילו שאני חושב על זה, מאוד מאוד דקות, והם תמיד היו נלחמות בלעלות ולעלות ולעלות, ולא היו מצליחות, ואני יכול להגיד לך שהיום הם שום קשר לגנטיקה שלהם, למה שאיך שהם היו כל החיים ואיך שהם היו בילדות, הצליחו לפתח מסת שריר, לקח להם 6, 7, 10 שנים, הצליחו בסופו של דבר, הן רצו את זה. חתיכת מסע. חתיכת מסע, בסדר, זה מדהים, זה מדהים להתעקש ולהצליח, זה ברור, לא, אני אומרת את זה במובן החיובי כמובן. כן, אני יודע. יש עוד משהו,
בסופו של דבר עכשיו אמרתי, איך אנחנו מחליטים אם כן לעשות כוח או לא, כי אמרתי הרי זה בריא, ואתן רוצות, אתן אוהבות הרי את האימונים האלה. עכשיו, תגידי, יש מלא שלא יודע, מי שאוהבת לעשות אימון פונקציונלי. לאהוב. כן, מי שאוהבת, אני אומר, אם מי שאוהבת את כן. זה עכשיו, את האימונים פונקציונליים, אז פתאום אומרים לה, טוב, יש לך, הידיים שלך בעינייך גדולות מדי, תפסיקי לעשות ידיים. עכשיו, את לא יכולה באמת להפסיק לעשות ידיים, תישארי באימון פונקציונלי, וזה לא משנה אם תורידי משקל. כל עוד את תתאמצי, גם אם תורידי משקל, אז תצטרכי לעשות יותר חזרות, כל עוד תתאמצי, יהיה את המאמץ הזה, אז כנראה שאם יש לך נטייה קצת לפתח, כנראה שזה יתפתח. אם את רוצה שזה לא יגדל מצד שני, אז את יכולה באמת להרים משקל נמוך ולא להתאמץ, אז למה את מתאמנת אם את לא מתאמצת, את מבינה? ואז את עושה את התיעדוף שלך. ואם המשקל נמוך הוא מאמץ גם. אם המשקל נמוך, כל עוד זה מאמץ כל עוד זה זה בסדר? מאמץ, את מנסה להגדיל את השריר. כן, זה לא משנה. מדהים. אז אם נגיד מישהי מרימה 3 או 4 קילו, וזה מאמץ עבורה. תופס? תופס לגמרי. מה זה תופס? הפוך, זה תופס שהיא כן תגדיל את המסת שריר. אם היא הגדילה, אם נגיד עכשיו היא הרימה סתם לצורך העניין, יש דבר כזה כוח ויש נפח, זה קצת שונה, אבל אם לצורך העניין היא עבדה, נגיד מישהי עשתה איזשהו תרגיל מסוים, אימון מסוים, עם קטלבל של 16 קילו. והיא אומרת לי, זיו, אני מרגישה נפוחה מדי, אולי אני אוריד ל4 קילו. עכשיו, אם את תורידי ל4 קילו, בשביל שתרגישי את האימון, את תצטרכי לעשות הרבה יותר חזרות. אם עם 16 קילו עשית 10 חזרות, אז אם תעבדי עכשיו עם 4 קילו, אז תצטרכי לעשות 40 חזרות. אבל היא שומרת על המצב הקיים? לא. אז אני אומר, כנראה שאם היא תוריד את המשקל ותעלה את החזרות והיא תגיע לאותו רמה של מאמץ, אז גם במקרה הזה, אם היא גדלה מה-16, יש סיכוי גבוה שהיא גם תגדל מה-4. הכל יכול להיות, זה גוף האדם בסופו של דבר. אז זה מאוד אינדיבידואלי. מאוד אינדיבידואלי, זה מאוד, עוד פעם, בשורה התחתונה של מה שאני רוצה להגיד על זה, שאתם, ברגע שאתם מרגישות שמשהו, אני חושב שמישהי מגיעה אליי, רוב הנשים, הרבה נשים, אומרות לי, הידיים שלי מפריעות לי, הרגליים שלי מפריעות לי, סבבה? אז אני אומר, ועכשיו אומרות, מה, להפסיק להתאמן את מה שאני אוהבת, לא משנה, חדר כושר או זה, או לא לעשות תרגילים מסוימים, אני אומר להם דבר כזה, בואו קודם כל נוריד את השומן, תמשיכו להתאמן רגיל מה שאתם אוהבות, אני בסופו של דבר, כל מי שמגיע אליי, אני אומר לו שמה שחשוב לי יותר זה שיעשה מה שהוא אוהב, קודם כל, לא משנה מה אתה תעשה, כל עוד תעשה משהו. כי אתה שומר על התמדה. נכון, אתה תרצה לעשות את זה. כשאתה אוהב משהו, אז יש לזה איזשהו ערך. נכון, אז אני אומר, קודם כל בואו נוריד את השומן, נגיע לאחוז שאנחנו מרגישים איתו טוב, ברגע שתגיעו לאחוז הזה, לאחוז שומן הזה, אם עדיין הידיים או הרגליים שלכם יראו לכם גדולות, אז אני אגיד לכם מה לא לעשות, ושם יגיע שיקול הדעת שלכם, או הסדר עדיפויות שלכם, אם אתן מעדיפות להמשיך לעשות את מה שאתן אוהבות, או לעשות ספורט אחר שאתן לא אוהבות, אבל שיעזור לכם קצת להוריד את הידיים או את הרגליים או כל אחד. וגם עניין של בחירה, אבל כמובן תמיד שיש לך תשוקה ואתה אוהב את מה שאתה עושה, הרבה יותר א' קל לך להתמיד, אם אנחנו מדברים ככה על המוח המנטלי, גם יותר קל לך להתמיד, גם אתה עושה את מה שאתה אוהב, זה הרבה יותר ממלא אותך, וזה כיף להצליח דרך איזשהו נתיב שאתה אוהב, שהוא בא ממך. אז אני חושבת שזה חשוב. חשוב מאוד, זה חשוב מאוד, זה גם נושא מאוד מאוד רגיש, וזה נושא, באמת שזה אחד הנושאים, אני חושב שממש כל יום אני מקבל שאלות עליו, זה מאוד מאוד מעולה שהעלית את הנושא הזה. זה חשוב, גם עוד משהו שלא ציינתי, וכן חשוב לי, אמנם זה בדיעבד ודיברנו על זה לפני מספר דקות, אבל גברים ונשים, תנשמו שנייה לפני שאתם מעירים למישהו על המבנה גוף שלו, תנשמו שנייה פנימה לפני שאתם בוחרים להגיד דבר כזה, במיוחד אם זה אדם לא קרוב, נכון, על אחת כמה וכמה אם זה בדייט, בטח שלא בדייט ראשון, ומעבר לזה אתם לעולם לא יודעים מאיזה נקודת מוצא בן אדם התחיל או מה העבר שלו, שימו לב ברמה של להעיר על מבנה גוף, ואני לא מדברת רק על להעיר למישהו אם הוא שמן, רזה, גברי או לא גברי, גם ברמה של רזה, כאילו פשוט לא להעיר, לא לשמן, לא לרזה, לא, בטח שלא אם זה לא בן אדם קרוב, ואם אין איזושהי הקדמה לשיחה הזאת. מסכים לגמרי, למילים יש משמעות, ואתם לא יודעים מה העבר של הבן אדם, ועד כמה הנושא רגיש וקרוב לליבו, ואותו בן אדם באמת, אולי רציתי את הטלפון שלו, מה ימנה? לא שלו, של הבן אדם ששלח לה את ההודעה, כן, זה יכול לרסק אנשים, וגם דעתכם לא מעניינת, אם לדעתכם זה לא יפה והכל טוב, כאילו אז סבבה. יש המון השפעה, לא כולנו יש להם איזשהו חוסן מנטלי, שאם יעירו להם את זה, הם עדיין נשארו בסנטר שלהם, זה עבודה מאוד עמוקה. גם דעתכם לא מעניינת, מה זה רלוונטי, כאילו אם אתה חושב שהיא לא לטעמך. שזה בדייט זה מעניין קצת, כאילו לא מעניין, בגלל זה אני אומרת, כמה זה חשוב לשים לב, מתי אתה אומר, איך אתה אומר, מה ההקדמה של זה, זה כאילו ממש יכול לפגוע בבן אדם ברמה המנטלית. נכון, אני אישית גם יש לי הרבה זוגות,
אני אישית, גם לבני זוג, אני אומר, לעולם, גם אם היא או הוא עושים משהו, במיוחד גברים לנשים, כי גברים קצת יותר אדישים בקטע הזה חלק, אז אני אומר להם, לעולם אל תעירו, לעולם לא להגיד מילה, אני אטפל בזה. יש צורה, כן, לא, יש צורה גם להביע, אפשר בבני זוג שתהיה איזושהי תקשורת פתוחה, שימו לב לא לדרוך על יבלות, אפשר להגיד הכל, אני מאמינה בשקיפות ותקשורת פתוחה. כן, אבל אני באוכל ספציפית, אני מסכים איתך קודם כל לגמרי, מה שאתה אומרת זה נכון לגמרי, וזה תלוי גם בדינמיקה של הזוג, אבל עדיין, ספציפית בגלל שהנושא של, אני גם בעבודה שלי, ויש לי המון זוגות, אני לעולם לא מכניס שניים למשרד שלי, אין דבר כזה, גם לא אמא ובת, וגם לא אבא ובן, עד גיל מסוים, בוא נגיד מגיל 15, אני לא מכניס לעולם ביחד, למה? כי אנשים, כמה שהם חושבים שהם הכי מרגישים פתוחים אחד עם השני, וזה נושא כל כך רגיש אצלהם, הם לא מרגישים בנוח לדבר אחד ליד השני, וכל הערה קטנה, אפילו שהזוג הכי פתוח, אני אומר לך זוגות, גם כאלה שאני מכיר מלפני שהיו אצלי, שפתאום נכנסים לריבים קטנים, אף אחד לא ייפרד בגלל דבר כזה, אבל זה גורם אחרי זה לאי נעימות בין הבני זוג, מה שאתם לא מבינים בו מאוד, ובמיוחד שהלכתם לאיש מקצוע, עדיף לא לדבר עליו. מה שאמרת קודם כל זה נכון, בתזונה ספציפית, לא, שבאים לתהליך חייך ואתה איש מקצוע שלהם, אז מן הסתם שיש מקום לבוא ושזה יהיה בשיקוף דרכך, כן חשוב לשים את הדברים, שימו לב מתי, איך ולמי ומה הקרבה לבן אדם. בא לי לנפץ עוד מיתוס. נפצי, אחרי זה גם אני רציתי. אתה רוצה להתחיל? לא. אוקיי. שומן בטני. שומן בטני. יש אנשים, האם באמת אפשר, בן אדם שיש לו שומן בטני, ואני מכירה כמה כאלה, שממש נלחמים בזה, אני מכירה באופן ספציפי בן אדם, הוא מתאמן 3 פעמים בשבוע, אוכל בריא, לא מצליח להיפטר מהשומן הבטני הזה פה, המעצבן הזה, ויש המון אנשים כאלה. נכון, אז קודם כל בואו נסביר רגע מה זה שומן בטני. שומן בטני, יש שומן בטני בפן הבריאותי, שזה לא מה שרוב העם מדבר עליו, אלא יותר בשומן התת-עורי, שומן בטני, שזה שומן ויצרלי, שזה שומן שבעצם עוטף את כל האיברים הפנימיים, שזה גם נושא שצריך לטפל בו מבחינה בריאותית, מאוד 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 חשוב, שרוב מי שבעודף משקל כנראה יהיה לו את השומן הבטני הזה, והשומן הבטני שהעם מדבר עליו, שאת מדברת עליו עכשיו, זה בעצם בטן תחתונה, זה השומן התת-עורי, מה שאנחנו רואים, ואת שואלת בעצם אם יש אנשים שלא יכולים להיפטר ממנו, כן. לא משנה מה הם יעשו, כן. סבבה. האם אפשר לנצח את זה? אז קודם כל, זה גם בהמשך למה שאני עוד מעט אדבר איתך, כל אחד בסופו של דבר צריך לעשות את המקסימום שיכול להגיע עם החיים שלו, ועם הגנטיקה שלו, ועם העבר שלו. בן אדם עכשיו שהיה, לא יודע, גבר שהיה 150 קילו, סתם אני מקצין שתבינו, גבר שהיה 150 קילו, וירד המון במשקל, אז כנראה שלעולם לא יראו לו את 4 או את 2 ריבועים התחתונים. 2 ריבועים תחתונים, אגב זה גנטיקה, הרבה אנשים מצפים ומייחלים לזה, זה לא קורה אצל 99% מהאנשים, לא משנה איך הגנטיקה שלהם ואיך הם יראו כמה רזים הם יהיו. 99% מהאנשים. אני לא יודע אם סתם זרקתי אחוזים, אבל נדיר, הרוב. בוא נגיד שאני לא מכיר יותר מדי שרואים להם, ואני עובד בעיקר עם ספורטאים, אוקיי. רוב מי שאני מכיר לא ראה בחיים אנשים 8 ריבועים. 6 ריבועים זה משהו שרואים להרבה אנשים, אבל את הריבועים התחתונים מאוד מאוד קשה לראות. 8 זה נדיר. 8 זה מאוד, זה גם הצורה של השריר בבטן, זה מאוד מאוד נדיר. אבל 4 למעלה, 6 למעלה, אפשר להגיע לזה? נכון, כן. אז בסופו של דבר שאנחנו מרזים, את הריבועים הראשונים שרוצה שיראו לו ריבועים, הריבועים הראשונים שנראה זה העליונים, אחרי זה מתחתם, אין מה לעשות כוח הכובד למטה, הכל מסתבר למטה, אחרי זה מי שרואים לו שמגיע כבר לאחוז מאוד מאוד יפה, לרמה מאוד מאוד גבוהה, יראו לו את הלפני התחתונים, את השישייה, ואת האלה למטה כבר, אם אלוהים בירך אותך, אז יראו לך, וזה גם להגיע לאחוזים שקשה להחזיק בהם, קשה לחיות איתם, לא כיף לחיות איתם, אלא אם כן אלוהים בירך אותך מאוד וזה, אבל יש כאלה באמת שגם יראו להם בקושי את 4 ריבועים, בין אם זה בגלל אור עודף, שהרבה אנשים, אפילו אם הם לא היו ממש בעודף משקל, כמו שציינתי, יש אנשים שהיו קצת בעודף משקל, והגנטיקה שלהם קצת, והאור שלהם קצת יותר רך, או דברים כאלה, אז קצת הריבועים יהיו פחות בולטים, אבל בסופו של דבר, אם בן אדם יקפיד על אוכל ותזונה, אני אישית לפחות, תראי, זה גוף האדם, אז אני לא אוהב להגיד משהו באופן מוחלט, זה לא מתמטיקה, אני אישית לא נתקלתי בבן אדם שלא הצליח בכלל שיראו לו ריבועים, או לרדת לרמה גבוהה. אז אפשר לנצח את הגנטיקה, צריך לזכור שיחד עם זאת, א', יש מחיר ורווח, האם אנחנו יכולים לשלם את המחיר, נכון. וב', תלוי.
אפשר לנצח את זה, יש לזה מחיר. תלוי. כל אחד גם, אני אגיד לך, הרבה אנשים רואים את החברים שלהם שעשו איזשהו תהליך, ולקח להם, כמו הבחורה המדהימה שדיברנו עליה, שלקח לה באמת מהר, והיא לא אכלה קצת, והיא פשוט הגיבה טוב. הגיבה טוב, למה? הגיבה טוב, אלוהים בירך אותה. ואז עכשיו יכול להיות שחבר שלה עכשיו שיגיע, יגיד איך היא ב5 חודשים ירדה ככה, או חברה שלה שתגיע, ואני לוקח לי הרבה יותר זמן. כל אחד עושים את המקסימום החיים שלו, קודם כל אחד לא מקפיד כמו השני, זה לא משנה מה אתם חושבים או מה אתם אומרים, כל אחד יש לו באמת את החיים שלו, מבחינה לוגיסטית, כל אחד מה הוא מצליח לעשות, ואת הסדר עדיפויות מבחינת טעם, מה הוא אוהב לאכול, שזה דברים שיכול להשפיע, וכל הדברים אנחנו צריכים לקחת בחשבון, וגם אם הייתי לוקח אותם, ושניהם היו רובוטים, והייתי לוחץ על שניהם אותו תוכנה, לאכול בדיוק אותו דבר, יכול להיות שהבן אדם הזה היה מגיע הבחורה הזאת הייתה יורדת מ-25% ל-20% ב3 חודשים, ולשנייה הייתה יורדת 2% ב5 חודשים. יכול להיות, גנטיקה גם. אז יש גם איזושהי התמסרות שצריכה להגיע מהצד של הלקוח. נכון. א', התמסרות, וב', גם האם ההתמסרות הזאת, איך אתה תופר את זה יחד עם האורח חיים שלך. בדיוק. כמו שאמרת, כל אחד יש לו את העדפות שלו באוכל, יש את הרמה שהוא מוכן לשלם את המחיר בשביל להגיע לתוצאה שהוא רוצה, שזה דברים שגם מאוד חשובים. נכון. בסוף היום האדם השלם בנוי גם מאיזה שהם העדפות, כוח התמדה, כמה הוא מאמין במטרה, כמה הוא רוצה את המטרה. וכמה הוא יכול. כמה הוא יכול, לא צריך, אני לא בעד. אני שכל מי שמגיע אליי, תגידו לי אם לא שומעים אותי רק, בסדר? כל מי שמגיע אליי בסופו של דבר, אנשים אומרים לי, תראה, אני לא אוכל את זה, ואני לא אוהב את זה, ואני יש לי 6 ילדים, ואני יכול להתאמן 3 פעמים, ואני טס לחול כל שני. האם אני יכול באמת לעשות את התהליך? אני מבחינתי לא רלוונטי מה יש לך בחיים, אנחנו עושים כל אחד את המקסימום שאפשר עם החיים שלו. כל אחד, יש לי באמת מנכ"לים של חברות שהעבודה שלהם, אני גיליתי את זה רק בעבודה שלי, זה ללכת למסעדות. הם כל היום במסעדות, ומסעדות שגם אין לי כל כך מה להגיד להם. יודעת, כל מיני מסעדות יוקרה וכאלה, שרוב האוכל שם הוא על בסיס חמה ושמן או סוכר ומתוגה. אז אני אומר להם, תמיד הם מראים לי, אני אומר להם את האופציה הכי טובה. ברור שאם הם לא הולכים למסעדות האלה, הם היו מתקדמים יותר. אבל לפחות הם מתקדמים, לפחות הם יורדים לאט, הסבבה. אז במקום שתרד עכשיו במה שתגיע ליעד שלך ב4 חודשים, תגיע אליו בשנה, אבל תגיע אליו. לפחות אתה לא עולה. גם כמה שעובר הזמן, ועוד פעם, ואמרתי לך, כמה שאתה מצליח יותר, כל התהליך הזה מושתת מוטיבציה. כמה שאנחנו מצליחים יותר, ואני אומר את זה תמיד ללקוחות שלי, אתם יודעים מהאנשים היחידים שמצליחים? אלה שמצליחים. למה? כי זה עושה להם נעים במוח, זה עושה להם כיף. זה אנשים מאוד הישגיים גם. לאו דווקא. זה גורם לך לבד עם הזמן, זה לאו דווקא הישגים, הם נהיים הישגיים, כי הם מצליחים פתאום, הם עושים דברים, הרי... וגם טוב להם בתהליך, אני מניחה. נכון. כשטוב לך במשהו, אז הוא כבר נהיה חלק מאורח חיים שלך. בדיוק. זה כבר לא טריין. אתה לא מרגיש... כאילו אתה מכניס את זה לאורח חיים שלך, זה לא תקופה עכשיו שאני בוחר להרזות. יש כאלה שאומרים, יאללה, אני ארזה עד החתונה. יש פה איזשהו משהו שאתה מכניס לאורח חיים של הבן אדם. מצחיק, אני אגיד לך משהו שמישהי אמרה לי לפני פורים, משהו, משפט חכם, מצחיק, משפט חכם. תראי, בסופו של דבר, עושים ויתורים הרי אמרתי, נכון? שבן אדם מתחיל תהליך, הוא לא עושה מה שהוא רוצה. אנחנו רוצים הרי שמישהו מגיע אליי, עוד פעם מישהו שואל אותי בטלפון, וזה לא שואלים אותי את זה יותר מדי, כי זה הרוב פה לאוזן, אבל מישהו שואל אותי מה השיטה זה, אמרתי לך, אין שיטה, יש גישה. הגישה שלי זה שיהיה לכם כמה שיותר, אני לא מתעסק לא עם קלוריות עם אף אחד, לא עם חלבונים, לא רלוונטי, יותר מזה, אני בעצמי, אין לי מושג כמה קלוריות יש לאף לקוח שלי, אני עובד עם הרבה אנשים, לאף לקוח שלי כמה קלוריות יש לו, זה לא רלוונטי. זה לא מהתפריטים ששוקלים את החלבון ושוקלים את שוקלים זה כמויות. אפשר לשקול, אני רושם, ברור שכמויות חייב להיות כמויות, אני אסביר לך למה. זה לא נון דיאט, יש דבר כזה נון דיאט, שזה העיקר, לא משנה, תאכל בריא, תאכל מאוזן, בגלל שהאוכלוסייה שמגיעה אליי, כמו שאמרתי, אז אתה שוקל אוכל אבל לא מודד קלוריות. כן, מה זה שוקל? אני אומר להם כמויות, זה יכול להיות, הם יכולים, אני אישית, זה דעת, אני חייב לרשום להם כמויות, בין אם זה במשקל, או בכפות, או בכוסות, כל אחד איך שהוא רוצה, כי אין מה לעשות, אם אני עכשיו יבוא, יש נגיד הרבה לקוחות שהם כמוני או כמוך, עכשיו נגיד סתם, אני גבר, אני יכול לרצות לעלות, ואני יכול לרצות לרדת, נכון? עכשיו אני לא יכול להגיד לך, זיו תאכל, סתם אני אומר, פיתה עם גבינה. כמה פיתה, כמה גבינה, אם אני רוצה לעלות, לאכול פיתה גבינה, אם אני רוצה לרדת, לאכול, מבינה? אז חייב שיהיה את הכמויות. אם זה בן אדם עכשיו מאוד בעודף משקל, אז לא חייב שיהיה זה, אבל זה פחות עוד פעם האוכלוסייה שאני עובד איתה. אני אומר, האוכלוסייה שאני עובד איתה חייב שיהיה כמויות חד וחלק,
אבל אני אומר להם, בסופו של דבר, תחשבי שאת מגיעה לתהליך ויש ויתורים, הרי את לא אוכלת מה שאת רוצה, ותמיד אנחנו צריכים לזכור, לאכול שוקולדים, או לא משנה ג'אנק וזה, זה עושה נעים במוח, ולשתות אלכוהול עושה נעים במוח, ולעשן סמים עושה נעים במוח, ולעשן סיגרות עושה נעים במוח, וגם להרגיש ולהיראות טוב זה עושה נעים במוח. ותמיד זה כאן. אז אתה בוחר מה הכי נעים לך. אז לא, אז אני לא אומר, נכון, אני לא אומר, הם לבד עם התהליך, תוך כדי תנועה שהם מתקדמים, הם מבינים פתאום, למה יותר, איך, ובאמת חצי מהחיי לילה פה זה גם חברים שלי, זה אנשים שהאורח חיים שלהם מאחר בודרבו, גם שלי היה פעם כזה, היו שותים באמת כל יום 7 פעמים בשבוע בקבוק, או חצי בקבוק בזה, לא של יין, של שזה מלא קלוריות בעצם. לא רק קלוריות, זה משבש לך את האורח חיים, זה אתה, לא מדבר על הקלוריות, זה אתה לא אוכל מסודר, אתה קם בשעות לא נורמליות, אבל זה עשה להם כיף, ופתאום הם קיבלו כיף אחר, ואני רואה איך אנשים שאני מגביל אותם באלכוהול, לא בא להם בכלל, כאילו, הם אומרים, וואלה זיו, זה לא שווה לי, ומה שרציתי להגיד לך לבחורה לפני פורים, סתם עשיתי אני עושה תמיד מסע ומתן עם הלקוחות, לפני, נגיד אם יש אירועים, או חול, או חג, איך להתנהל. אז היא אמרה לי, כפרה עליה, אז היא אמרה לי, זיו, באמת, אין שום אלכוהול ושום אוכל שבעולם, שיגרום לי להרגיש נעים וכיף, כמו שאני מרגישה עכשיו. זיו, אתה לא יודע איזה, קמה בבוקר מדהים, וגם זה בחוש פחות יותר אוהבת להצטלם וזה, וכל היום עכשיו, ואתה עורך בן אדם, זה יש לי בלי סוף סיפורים, איך אנשים שבחיים לא היו מדברים, יש לי אחד שהייתה מתביישת לדבר איתי בפגישות בהתחלה על האפס, אני זוכר באינסטגרם, 0 פוסטים, היא כל היום מדברת עם המצלמה וזה, ואתה עורך השינוי הזה קורה, וכל פעם היא גם מדברת איתי על זה, שהיא לא האמינה שאי פעם היא תוכל, עכשיו היא גם לא הייתה בעודף לפני, זה בראש שלה בסופו של דבר, איזה שינוי מדהים זה עשה לה בראש. זהו. ואיזה כיף זה השינויים המדהימים האלה בראש. מדהים, באמת, זה באמת מה שמחיה אותי גם, וגורם לי להמשיך עם זה כל הזמן, וזה כיף, כאילו זה כיף לך לקום בבוקר, שאתה מרגיש שעזרת לבן אדם, כי אני לא עשיתי כלום, אתה יודעת, אנשים תראה מה עשית, למה, אני לא עשיתי כלום, זה הם עשו, אני עזרתי להם להבין, שברגע שהם יעשו X, ה-Y שהם יקבלו, תשמע, אתה מהיר להם את הדרך, הבחירה שלהם אם ללכת בדרך הזאת או לא. יש איזשהו למפ, מנורה כזאת שאתה שם בדרך, והם פשוט בוחרים אם ללכת וכמה זה עושה להם טוב, ואני מניחה שמי שמגיע לך מההתחלה ורואה את התוצאות, כבר יש פה איזשהו, באמת יש פה איזשהו רצון להמשיך עם זה, כי אתה שבע רצון מהתוצאות או מהמקום שאתה מגיע אליו בחיים, ובסוף היום גם מה שאמרת על האלכוהול, יש בזה משהו מאוד כיף להוריד משהו כזה, בעצם מה שאתה מקבל הוא הרבה יותר טוב. נכון, אתה הורדת כיף אחד, ופתאום הכיף שקיבלת... כי זה לא משפיע רק על הנראות, זה משפיע על אורח חיים שלך. אתה קם יותר מוקדם, אתה בשליטה הרבה יותר על החיים שלך. נכון. למי שמכיר אותי, אני כזה... אני ואלכוהול לא כזה חברים טובים, אני יכולה לשתות כוס יין, אולי קוקטייל אחד, זה לא... אבל לא משהו שהוא רציף. ואני חושבת שזה גם הרבה מהסיבות האלה, כי המחיר של זה הוא מאוד כבד. אני לא אסכים... שוב, אני, כן, לא אנשים אחרים, אני לא כל אחד שיחיה ויעשה מה שהוא רוצה, יחד עם זאת, המחיר מאוד כבד, אני לא אסכים לשתות באיזה ערב, ושזה ישבש לי עכשיו יומיים מהלוז שלי, או מהחיים שלי, או מהתפקוד שלי. זה בדיוק אותו דבר. כן, ובאופן כללי, אני יכולה להגיד לך, הנה שוב, אני חוזרת לזה, אני מתאמנת חודשיים עכשיו, קבוע, זה עושה לי טוב, לפני זה היה לי גם ממש טוב, אבל... זה פשוט עושה לי טוב, זה הכניס לי עוד יותר חיות לחיים, יש לי הרבה יותר אנרגיה, כאילו היום שלי הוא הרבה יותר מהיר בזכות האימון הזה שיש לי ביום, וזה לא משנה אם זה אימון כוח, או אני יותר אוהבת את הפילאטיס ויוגה, אני לא אשקר. זה מה שאת אוהבת, יש לי אפילו שיעורים שאני הולכת, ואתה רואה אותי, ואת כל מועדון גיל הזהב, זה אני ועוד כמה נשים מדהימות, בנות 70, שזה באמת כזה למתוח את השרירים, ולהכיר כל שריר כזה, זה פילאטיס כזה מיוחד, שגם בגלל שהשעות שלי אני עצמאית, אז אין לי שעות רק בוקר וערב, אני הולכת גם באמצע היום, אבל זה להזיז את הגוף, וזה פשוט עושה הרגשה טובה, להכניס את זה לתוך האורח חיים שלנו. סופרמן, לפתוח את היום, מדהים, כמה זמן אמרת לי שלא התאמנת? וואו, איזה רצוף, לא התאמנתי איזה 3 שנים. היה לי פה ושם איזה, אתה יודע, פה שיעור יוגה, שם שיעור יוגה, אבל רצוף לא התאמנתי כמה שנים טובות, אפילו אולי יותר. מה גרם לך עכשיו פתאום זה? שזה ההחלטה הכי טובה שעשית בשנה האחרונה, חלק מהן, אבל אני חושב שהיא בטופ. אף פעם לא היה לי למה מאוד חזק, למה אני צריכה ללכת לאימונים. היום אני רואה איך זה משפיע על החיים שלי, שאני מתאמנת כל יום, ופתאום נהיה למה, כי הרי לא חיפשתי לרדת במשקל,
ההפך, תמיד חיפשתי לעלות במשקל, אני מבינה דווקא שיותר קל לי לעלות במשקל שאני במכון, כי זה גם פותח לי את התיאבון הרבה יותר. אכלתי לפני מאוזן. זה משקל יותר איכותי. בדיוק. את לא רוצה לעלות בשומן שאין לו שום אלמנט, כאילו את נראית פגז אמנם, אבל את רוצה לעלות יותר במסת שריר, להיות יותר כמו שאמרנו מעוצבת. חשוב גם להגיד, אנשים שעוקבים כל היום אחרי המשקל, שריר שוקל יותר משומן, זה לאו דווקא המשקל שאתם רואים נכון, אני בגלל זה לא שוקל אנשים. כי אין פה איזשהו שרירים שוקלים יותר משומנים. זה לא משנה כמה אתה שוקל, זה משנה איך אתה נראה ואם אתה שלם עם עצמך בסוף היום, ואני עולה במשקל, ואני יודעת שהעלייה במשקל זה השריר. מה אתה מרגיש ומה אתה רואה, זה נכון, גם בנוסף לזה ששריר שוקל יותר משומן כמו שאמרת, אנחנו לא יודעים, סתם אני אומר, אני לא שוקל אנשים בכלל, ברור שלטווח הארוך המשקל ירד, אני לא זה, אבל אני לא אומר לאף אחד, אני לא רוצה שיסתכלו על זה, כי אם הם לא יתאמנו, בן אדם עכשיו שיהיה בגירעון קלורי, עוד פעם, ניקח רובוט, נלחץ עליו, הוא יהיה בגירעון קלורי, אם הוא יתאמן כוח, ואם הוא לא יתאמן כוח, הוא ירד יותר במשקל, אם הוא לא יתאמן כוח, אבל הוא יראה יותר כמו נזלת. זה לא בריא, זה לא יפה, אין איזה שום אלמנט, ובסופו של דבר, כל מי שנכנס לאיזשהו תהליך חיטוב או הרזיה, הוא רוצה להרגיש ולהיראות יותר טוב, זה המטרה שלו, זהו. להרגיש ולראות יותר טוב, וזה לא רלוונטי מה רשום על המשקל, אני יכול להראות לך נשים שהן שוקלות 60 עם גובה מסוים, ואותן נשים ששוקלות 55, שתגידי לי זאתי שוקלת יותר מזאתי, חד וחלק. אז המשקל הוא לא באמת פקטור. לא, אצל עוד פעם, מי שממש בעודף משקל, כן? אין לי כאן אתה בתחרויות עכשיו, ודברים כאלה שאתה צריך ממש לעקוב אחרי זה, אבל בוא נשים שנייה את ההיבט הזה בצד, ובצורה הנורמלית, ביומיומית, אנשים רגילים. אני נגד להסתכל על זה, ממש. אני מסכימה. בכללי, כאילו לבחון את עצמנו לפי מספרים או משקלים, אני מבינה את הרציונל הלוגי שמאחורי זה, מבינה שאנשים עושים את זה, יש לי אח מתאגרף בבית, הוא באגרוף תאילנדי, יש לו גם סטודיו, הוא מאמן אנשים דרך אגרוף, ואני יכולה להגיד לך שהוא שוקל כל היום דברים, כאילו כמויות, הוא לא שוקל קלוריות, קלוריות לא מעניינות אותו, הוא היה מתחרה, היום יש לו פשוט סטודיו והוא מאמן אגרוף, הוא כל היום היה שוקל חזה עוף, כאילו הבן אדם אוכל טופו, חזה עוף, חלבונים, לא, הוא חיה, יש לי אח גורילה, כן, וזה כאילו, אני תמיד זוכרת אותו, ואת אמא שלי שוקלים דברים, וכמה חלבון יש לי בכל ארוחה, כן, יש לי בית בריא כזה, זה טבע עדן מרקט כזה, אתה פותח את ארונות ונופלת עליך צ'יה ושוקולד חרובים כל הדברים האלה. אני זוכר את זה מהילדות, איזה טעים זה, טעים, לא? אני לא יודעת, פעם אמא שלי ניסתה להחליף לי את הנוטלה בשוקולד חרובים, שהייתי ילדה, לא הלך לה. כן, למריחה. במקום נוטלה היא שמה לי פעם אחת שוקולד חרובים, אמרתי לה, שומעת, עד פה. כן, אנחנו לא מגיעים לשם. אז לגמרי, אני באה גם מבית כזה, אני פחות באורח חיים הזה, אני פשוט באמת באימונים ובשגרה. אם יש לנו עוד זמן, רצית לשאול אותי על יש לנו זמן? כן. רצית לשאול אותי על הצלולית. נכון. אז שנדבר על זה שיש לנו משהו יותר מעניין. לא, אפשר לדבר על זה. כי אני עכשיו יכול להציף אותך באלף איזה אז מישהו דפק בדלת. נדבר על הצלולית? כן. סבבה. אז סתם במקרה אני העליתי סרטון על זה לפני כמה ימים על הצלולית, שזה נושא רגיש אצל המון נשים, נכון. גם אצל חלק מהגברים דרך אגב, אבל בעיקר אצל נשים, וכל הזמן שואלים אותי אם אפשר להעלים את זה, אם יש דרכים כאילו טבעיות, באמצעות התזונה והספורט, אם זה באמת עובד, אז גם כמובן העליתי על זה עכשיו סרטון, רשמתי שם יחסית מתוקצר, את רוצה לשאול אותי משהו על זה, שאני ככה אסביר על זה בגדול? האמת שאני אשמח שתיתן לנו כמה נקודות על זה בגדול, אני חושבת שזה נושא שמעסיק מלא אנשים, אין באמת, היום אין הרבה פתרונות לדבר הזה, אומרים לכם אוקיי, זה גנטי, תחיו עם זה. נכון, אז תראו, אז יש דרכים, עוד פעם, אני לא אכנס לזה לעומק עכשיו, כי זה באמת נושא בפני עצמו, וזה נושא ארוך, אבל יש דרכים, קודם כל, בכל מיני טיפולים אסתטיים, שחלקן עובדות יותר, וחלקן עובדות פחות, אין איזשהו משהו, סתם, אני במקרה הסתכלתי על מחקרים, כמה שלאו דווקא, אני לא אוהב להסתמך על מחקרים, רק להישען, שזה שונה קצת, אבל לא ראיתי איזשהו משהו שמבטיח לך שיעלים, יכול להיות שיש ואני לא יודע, אז אם יש משהו, מישהי שעושה איזשהו טיפול, זה שלא תרביץ לי, אני לא יודע, יכול להיות שיש דבר כזה. מה שאני בדקתי, לא ראיתי משהו שבטוח מעלים את זה גם בטיפולים האסתטיים, קצת מעלחש, מטשטש את זה. לא יש הבדל בין סימני מתיחה לצלולייט. לא, זה לא אותו דבר, כן. ברור, חשוב לי לשים את זה שנייה לשולחן, כי המון נשים ואנשים מתבלבלים. אוקיי, כן, אז צלולית בעצם זה אומר ששומן תת-עורי, חודר איזושהי רקמת חיבור, וזה מה שגורם לנו חלק קוראים לזה קוטג', חלק קוראים לזה, כל אחד והשם שהוא נותן לזה, את הגבשושיות האלה שאנחנו רואים.
יש איזושהי רקמת חיבור, וגם למה יש את זה לנשים יותר מגברים, אני לא זוכר אם רשמתי את זה או לא, זה בעצם כמובן גנטיקה והורמונלי, שאנחנו שונים נשים וגברים, ההורמונים הנשיים וזה. נשים עוברות הריון, עוברות שינויים פיזיולוגיים שהם טיפה שונים מדברים פיזיולוגיים שגבר עובר או יעבור כל חייו. יש מלא סיבות, ויש סיבה אחת מעניינת שלא ידעתי אותה, שבעצם המבנה של הרקמת חיבור הוא שונה בין נשים לגברים, אז הרבה יותר קל לשומן לחדור את הרקמה, זה הסיבה אצל נשים. ועוד משהו ששואלים אותי לפני שאני אעבור על הספורט והתזונה, אם לנשים רזות יכול להיות צלוליט, חד וחלק כן, כאילו זה לא, כמובן שאם בחורה תהיה בעודף, הפוטנציאל שלה לפתח הוא הרבה יותר גבוה, אבל גם לנשים רזות זה יכול להיות. עכשיו, מה המשקל באמת של תזונה ואימונים? המשקל של תזונה ואימונים הוא חד וחלק קיים, כאילו זה עובד, אני לא יכול להגיד לך 100% עכשיו שאם מישהי תרד 100% זה יעלם או יתשתש, אני לא ראיתי עד היום שמישהי ירדה, וזה לא, אני לא יכול להגיד נעלם, סתם, אותה בחורה נגיד שגם דיברתי, לא משנה, מישהי אמרה לי השבוע שנעלם לה לגמרי הצלולית, זה נדיר שזה קורה, הדבר הזה? זה קשור לתזונה, זה קשור לכושר. אז יפה, אז בתזונה זה קשור בשני היבטים, היבט אחד באמת זה ברגע שאת נכנסת לגירעון קלורי ואת יורדת בשומן, הרי מה קורה? פחות דם זורם לאזור של הצלולית, בגלל זה גם מתגבש שם. כל השומן, זה אזור אז זה עוזר גם להזרים את הדם, לעשות מסאז'ים, כאילו מסאז'ים, כל הדברים האלה, כן, עוד פעם, כל הפתרונות של עיסוי ושל, עדיף לשלב את כולם ביחד, זה קודם כל, כמובן שזה ייתן את הפתרון הזה, בפתרונות הטבעיים, שזה או עיסוי מה שראיתי לרוב עושים את זה בנוסף לטיפולים אסתטיים, אבל נגיד עיסוי ותזונה ואימונים, ברגע שאנחנו עושים אימונים, לא משנה אם זה אימוני כוח או אימוני אירובי, גם אנחנו מזרימים יותר דם לאזור, במיוחד פלג גוף תחתון. אז אתה רואה קשר ישיר בין שומן, אחוזי שומן בגוף לצלולייט? בחד וחלק. אוקיי. כן, חד וחלק. יכול להיות שפתאום מישהי תהיה באחוז שומן מאוד גבוה ולא יהיה לה, אלוהים בירך אותה, ויכול להיות שמישהי תהיה באחוז נמוך ויהיה לה, אבל אני אומר, אם אותה בחורה תהיה באחוז יותר גבוה, כנראה שיהיה לה יותר. כל מי שאני רואה לפחות שאני עובד איתם, ועבדתי עם הרבה נשים בחיים שלי, שהיא יורדת באחוזי שומן, חד וחלק רואים שינוי וטשטוש יותר בצלולת, בכל הדברים האלה, וגם האימונים מאוד מאוד חשוב. האימוני כוח זה טריקי קצת, אני אומר, זה לא רשמתי נגיד בפוסט, אבל אני אומר את זה, שברגע שאת עושה כוח, אמרתי עוד פעם, אם מישהי קצת נוטה לפתח שריר, ויכול להיות שזה קצת יגדילה את האזור, אז יכול להיות שזה כן ייראה קצת יותר, אני לא ראיתי יותר מדי שזה קורה, אני פשות... אבל לך יש מקרה שאתה מכיר שאין לה, נעלם. נשים, פעם אחת מישהי אמרה לי, במקרה זה היה שבוע אחרי שהעליתי את זה, היא רשמה לי שהיה לה וואחד גוש שם של צלולייט, וזה נעלם לה לגמרי. עכשיו שירדה באחוז שומן, ירדה יפה, ירדה איזה 7%, היא אומרת שאין לה כלום. אז כנראה שיש לזה גם השפעה, שזה יכול להעלים, לא הייתי מסתמך על זה יותר מדי, לטשטש בטוח זה יכול. ומבחינת תזונה, אימונים, מה אתה מההיכרות שלך עדיף? שניהם. אין פה, אני לא אוהב להגיד. אבל יש דברים שעדיף לאכול יותר. כן, אז עוד פעם, יש דברים עוד פעם, מה שמחקרים אומרים, כל המזון האנטי-דלקתי, בין אם זה... כל נוגדי חמצון. נוגדי חמצון, כל מה שיש בפירות, ירקות, כל מה שבגדול בקטגוריית הבריא, כל מה שפירות, ירקות. נפתי ברוקולי. הכל, באומגה 3, כל הדברים האלה, כל מה שקשור לירקות ופירות, חלק אני ראיתי עכשיו קראתי במחקר על עלים ירוקים, וחלק על פירות אדומים, ובקיצור כל הפירות והירקות שמכילים באמת ויטמינים ונוגדי חמצון ופלבונואידים וכל הדברים האלה, ואומגה 3, ועוד קראתי שיכול לעזור, אני לא זוכר בדיוק, עוד איזשהו משהו, אבל בגדול, לאכול מאוזן, לאכול בריא, מה שהכי יעזור זה כמובן להוריד באחוזי שומן, להיות בגירעון קלורי. מבחינת אימונים זה העיקר להוריד באחוזי שומן, או שיש אימון שהוא יותר מתאים לבעיה הזאת? שניהם מתאימים, גם כוח וגם אירובי, אמרתי, הכוח יכול להיות טריקי, כי יש כאלה שאומרות שהרגליים שלהם קצת מתנפחות, ברגע שהם עושים אימוני כוח, אז הן מרגישות שכאילו הצלולייט קצת יותר בולט לעין. יכול להיות כן, יכול להיות לא, בגדול, לוגית, כאילו פיזיולוגית מה שאמור להיות, ברגע שאת מתאמנת כוח, שאת מתאמנת באופן כללי, יותר דם זורם לאזור, הוא אמור קצת להתשתש עם הזמן. אוקיי, אז יש איזה פתרונות, לא משהו חד וחלק, אבל מבחינת טיפים, כאילו אם אני קצת מסכמת את מה שאמרנו, אז א' זה כן להוריד באחוזי שומן, זה יכול מאוד לעזור, כן אפשר לשלב בנוסף אקסטרה, אם זה מסאז'ים, או אם זה באמת הזרמת אדם לאזור. אוקיי, אפשר אבן גושה, אפשר מברשת יבשה, אפשר מסאז'ים, באמת לבוא וכן, גם מהבחינה הזאת, כי זה דברים שאנחנו יכולות לעשות בבית גם.
כן, לרוב זה מטריד יותר נשים, אבל אני לא אוהבת לעשות הכללות, כי מספיק שיש מישהו שמשהו מטריד אותו, אז יש פה באמת כמה טיפים כאלה, שזה חשוב, אז זה משלב באמת, תזונה, עיסוי והזרמת דם למקום, הורדת שומן מהגוף, ואימונים. וזה נושא סופר מעניין, וגם אם תגלה עוד דברים, או תחקור עוד דברים, אני יודעת שזיו ככה נכנס קצת לחקירות על זה. כן, אני תאמת שאני אעלה על זה משהו ממש רחב, על זה ועל השמנה אגנית, או ביריחיים יותר, אצל נשים, שזה גם נושא אפילו מאוד בקרוב, אני על זה עכשיו באמת עושה גם סרטון, ואני גם אעשה על זה פרק, אז אני אכניס את שניהם שם. מדהים. שזה נושא מאוד מאוד מעניין באמת, ונושא מאוד מאוד, זה נקודה מאוד רגישה, ונושא מאוד כואב אצל הרבה נשים, אז באמת אני אדבר על זה בהמשך. וזהו, יש לנו עוד איזה? מדהים, כן. סבבה, אם תגידו לי. גם רציתי להגיד קודם שבאמת כאילו, שהגענו לפודקאסט הזה, סתם בהתחלה קצת התגמגם לי המילים, אבל שראינו כאילו מחנה משותף, ששנינו מטפלים, הרי אני מטפל באמצעות תזונה, את מטפלת רגשית, שיש לך כל מיני, מטפלת רגשית נהדרת, קודם כל שיש לה וייב, שאני חושב באופן כללי שאצל מטפלים הדבר הכי חשוב זה הווייב, האנרגיה שהבן אדם מעביר לך, שיש לך באמת, עצם להסתכל עלייך, באמת זה כבר אתה מרגיש יותר רגוע ויותר נוח לדבר, ובאמת רצינו לעשות את הפודקאסט הזה, כי שנינו באמת משתמשים, המטרה שלנו זה לגרום לאנשים להרגיש יותר טוב, כל אחד בדרכים שלו, אני יותר משתמש באוכל, שזה לא באמת באוכל אפילו אני קורא לזה, כמו שאמרתי מקודם, מבחינתי, נוציא ספורטאים, נוציא אנשים טבעונים, קטוגנים, כל לא משנה, כל אחד ששינה את התזונה, או חולים, או אנשים מצבים בריאותיים, 80% ממי שמגיע אליי, 85%, שזה אנשים רגילים, התפריט עצמו, מה שרשום להם בתפריט, אני אומר להם באמת, אני לא יכול להגיד לא רלוונטי, כי זה לא מקצועי להגיד, אבל הוא חצי רלוונטי, כי יש רצוי ויש מצוי, והרבה פעמים מה שאני ארשום להם כנראה לא יקרה, אני בן אדם מגיע אליי, אני מנסה לעשות קופי פייסט של מה שהוא אומר לי, והרבה אומרים לי, רגע, אבל איך אני ארד מזה אם אתה רושם לי מה שעשיתי? כל עוד אני מאמין בזה, כמובן אם הוא יגיד לי גלידה פיצה זה, אני לא ארשום לו את זה בדיף בתפריט, אבל אם הוא אומר לי דברים נורמליים, שזה מה שרוב האנשים אומרים לי, כי זה מה שהם חושבים שהם עושים, אז אני רושם לו ואומר לי איך אני ארד, והם יורדים, את יודעת למה הם יורדים? כי הם באמת עושים את זה פתאום, והם לא שמים לב לכל הדברים הקטנים, וזה, אני גורם להם תוך כדי תנועה, להבין איך הם מצליחים להתגבר על כל הדברים הקטנים האלה שהם היו עושים לפני, כי שהיו בדיפולט שלהם בראש. גם מעבר לזה, כאילו מהמחקרים שלי בכל דבר, לא רק בתחום התזונה, אלא בכל תחום באמת, בן אדם מגיע לתוצאות שהוא מאמין שיכול להגיע אליהם. ברגע שאתה משתמש גם באיש מקצוע או מישהו שאתה סומך עליו ומאמין, המוח שלך בתת מודע, אתה כבר יודע שאתה בתוך דרך שעוזרת לך להוריד במשקל או בכל מטרה שאתה מסמן אותה. הגוף שלנו, המוח שלנו, עובד אותו דבר. הוא ממש עובד בשיתוף פעולה עם מה שאנחנו מאמינים שאנחנו יכולים להגיע אליו. בן אדם תמיד יהיה מראה של התוצאות או של מה שהוא מרגיש שהוא רואה מבפנים. תמיד. נכון. וזה קשור גם במשקל וגם במנטלי וגם בכל בעיה או טראומה כזו או אחרת, ואני חושבת גם שזה הנושאים ממש חשובים שדיברנו עליהם פה. נכון. אני סופר... עוד טונה של זה, אבל אני רוצה, בגלל שאני מעלה את זה גם אצלי, אני רוצה אולי שתספרי קצת באמת על הדרך שלך, אם את רוצה כמובן, קצת על הגישה, על איך בדיוק את עובדת. הקליניקה שלי באמת מובנית, לא, היא באמת כאילו מובנית מהמון דברים שהם... שונים, אני באה באמת עם הרבה כלים, אני לומדת במשך שנים, יש לי גם מימד רוחני מאוד מאוד גדול וגם מימד שהוא לוגי מאוד גדול, אני עובדת המון המון מנטלי, אני חושבת שהכל נמצא בראש שלנו, אני לא היחידה גם שחושבת ככה, צריך התמדה, צריך התמסרות וצריך גם לרצות, אף בן אדם לא יעשה שינוי אם הוא לא באמת באמת רוצה את השינוי, אם זה לא כואב לו מספיק, ואנשים המפותחים יותר לא צריכים גם להגיע למצב שכואב להם כדי לשנות משהו בחיים שלך, זה יכול להיות שינוי מתוך כאב וזה יכול להיות שינוי מתוך מקום מודע ומתוך מטרות שאתה רוצה להגיע אליהם בחיים שלך, וזה באמת אני חושבת שזה מה שחיבר בינינו, שאנחנו המון מסתכלים על הראש ועל איך בן אדם מסתכל או מה הוא רוצה להגיע לחיים שלו, ובסוף היום שנינו פה עושים ונעשה הכל כדי לגרום למי שמגיע אלינו להגיע לתוצאות הכי טובות ושיהיה לו טוב בסוף היום. ואני הכי שמחה על הפרק הזה ועל זה שהירחתי אותך ועל זה שהגעת לפה, ולכל מי שרוצה להגיע לזיו, וגם בפרק שאני מעלה יהיה באמת קישורים, אם זה לאינסטגרם שלו וטלפון שלו וכל קישור כזה או אחר שיעזור לכם להגיע לעשייה שלו.
ותודה עליך, תודה על הפרק הזה, עלייך. תודה על המידע. כיף, ואנחנו בטח גם נעשה עוד, אני מאמין. ברור. יש לנו בוכת על מה לדבר. נכון. כבר עלייך. תודה. כיף.